היוש חבר'ה, אז היום אנחנו הולכים להכין מתכון, טארט פיסטוך לימון, מושלם מושלם והכי קל בעולם להכנה. יש לנו שתי ביצים, 100 גרם סוכר, 70 מיל של מיץ לימון, ואני נורא אוהבת להוסיף גם גרדת לימון, זה מוסיף כזה טעם מגניב. אנחנו מבשלים את זה עד הסמכה, אז אנחנו מוסיפים את החמאה בהדרגה. אני מוסיפה בשלב הזה 50 גרם שוקולד לבן, מואשר בחמאת קקאו ובאבקת חלב. הוא מגיע במטבעות, ובגלל זה הוא נמס בקלות. המרקם שלי חלק, יש פה ריח מהמם של שוקולד לבן וקרם לימון. ועכשיו אנחנו מעבירים את זה לקילטית שלנו. הקילטית בטמפרטורת החדר, ובגלל שזה פאי לימון פיסטוק, אז הנה הפיסטוק שלנו. 100% פיסטוק, אין בזה סוכר, ואין בזה שום מרכיב אחר, נטו. פיסטוק, טחון, למשחה, מקציפים הכל ביחד למרקם יציב מאוד. צדם! יש לנו קרם יציב, מהמם. אמנם יש לטארט הזה כמה שלבים, אבל חבר'ה, ההשקעה משתלמת. מה שיש בקופסה שלי, תגדגדם, זה קישוטים בצורת פרח, הם עשויים שוקולד לבן, וזה הטעם הסופי, חברים. טאדאם, טארט לימון פיסטוק שנראה הכי פריז שיש, אבל חבר'ה, זה לגמרי פה בישראל.